באנו לדבר על כל עולם השיווק הזה, שתכלס, בואי אחותי, אני צריכה לעשות את הפודקאסט הזה כבר מזמן. מזמן. אני חושבת שהנושא הכי עיקרי פה היום, זה הדגש שאנחנו לא מנהלות סושיאל. זה כותרת. מה זה כותרת? אנחנו זה שלט לא, חוצות. אנחנו לא מנהלות סושיאל. זה ברמת השלט חוצות. אוקיי. כן. תקשיב. מה אנחנו עושות בחיים? מה אנחנו עושות? מי אנחנו? אבל בתכלס עכשיו ישאלו אותנו מה אתם עושות. כאילו זה מה שאנחנו תכלס, כאילו המשפט הראשון שאנחנו אומרות. אנחנו מנהלות סושיאל, אנחנו מתעסקות בפייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק. יודעת, המייל שלי קיים לפחות 15 שנה. אותו מייל, בסדר? עדי עניף 90. 90 שטרודל.קום, שלחו לי מייל. ורק אתמול, כשאתה יודעת, הכנתי את עצמי לפודקאסט וזה, ואמרתי מה נדבר. רק אתמול אני הסתכלתי על יש חתימה במייל למטה. נכון? את עם הלוגו הישן. קודם כל אני עם הדוש הקריאיטיב. לא הבנתי. לפני שבכלל הפכנו ליותר סטורי. כן, לא. אבל כתוב לי שם, לא רשום לי שם שאני מנהלת סושיאל. יודעת מה כתוב שם? מה? כתוב שם עדי עניב, מנהלת שיווק דיגיטלי לעסקים. זה בדיוק הקטגוריה שלנו.